שלום לכולם, היום אני אראה לכם קסם בקלפים, קסם נורא פשוט. אני אעשה לכם אותו מאוד אבל מהר, כי רגע, דקה. צריך לקחת 4 מלכות, דקה. לקחנו סדר את המלכו, כל זה תראו, גם בקלדת סיסטה. אוקיי, בדקתי שרואים טוב. תסתכלו, הנה, יש לי פה 4 מלכות. אוקיי, על המלך 4 נשים, שזה 4 מלכות. הנה, אני אראה לכם אותם עכשיו. הנה, 1, 2, 3, 4. אוקיי, הם האנשים שלו. עכשיו, אחת בגדה בו, אז הוא התעצבן והטביע אותה בנהר. ניקח והטבענו אותה בנהר. כי עוד אחת זה ניסתה להרוג אותו, אז הוא הרג אותה, שחט אותה כמו פרה. ועוד אחת, ואת העוד אחת הוא ממש התעצבן עליה. אני כבר לא יודע למה, בגלל שהיא זה הסתכלה על בחור אחר. עכשיו, עם המלכה האחרונה, המלך, ועם המלכה האחרונה, המלך האב, הוא נשאר איתה. אוקיי, המלכה האחרונה למעלה, הוא נשאר איתה. אוקיי, אחרי זה איזשהו בן אדם אמר, סליחה אדוני, איפה כל האנשים שלך? סליחה אדוני המלך, איפה כל האנשים שלך? איפה כל האנשים שלך? אני רואה רק אחת. הוא אומר, רגע, אני אקרא להם. עושים ככה, והנה 4 המלכות. אתם רוצים לדעת איך עושים את זה? נורא פשוט. פשוט בהתחלת הקסם, לפני הקסם, לוקחים 4 מלכות ועוד 3 קלפים, סתם קלפים. אוקיי, ועוד 3. שמים אותם מאחורי המלכות, מעדקים את זה ככה חזק, כשהראו, ולא מראים את הצדדים, כי אם יראו את הצדדים הבינו שזה הרבה יותר מסתם 4 קלפים. אוקיי, אז באותו רגע אנחנו אומרים, אחת הוא הצביע, אנחנו אומרים שאחת הוא הצביע, אוקיי, מרימים את הקלפים, חצי חבילה מרימים, אבל בעצם אנחנו סתם שמים קלף אחר, רגיל, סתם קלף, ועוד אחד זה סתם קלף, ועוד אחד זה גם סתם קלף. אז שמנו כבר 3 קלפים סתם. עכשיו שמנו 3, ויש לנו פה את 4 המלכות. אוקיי, אנחנו פשוט שמים אותם ככה למעלה, אומרים והוא נשאר עם האחרונה, שם את זה ככה שהוא לא יראה, ככה שאומרים שהוא נשאר עם האחרונה, עושים תנועת קסם, או אני אוהב ככה, ואז מראים את 4 מלכות, מקבלים הרבה מחיאות כפיים. אני אשמח ללייק, ביי.